בכל מקום קדוש, אנשים אוהבים להתפלל ומבקשים כל מיני בקשות, שהמשפחה תהיה בריאה, ושהילדים יהיו בריאים, ושיהיה פרנסה, ושיהיה נחת מכולם. זה מקום, בכל מקום קדוש אנשים הולכים ומתפללים. זה הטבע של הנפש של כל בן אדם. צריך לחיות עם אמונה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, כל מה דאביד רחמנה, זה ארמית לטו אביד, זה הכל טוב. לא הכל אנחנו מבינים. יש לפעמים אנשים שרוצים, אני רוצה להבין, אז הקדוש ברוך הוא אומר, בוא תעלה אליי למעלה, אני אסביר לך. Wusste gar das wäre mir hier. Zwei Tag, nicht geschlafen, nicht geschlafen. Auch nicht. Ja, in der drei Schuhe warten. Ja, kriegen Sie auch sehr schön. Ich vergesse mit einem Bett, was eigentlich Geld. Ich habe auch gesagt, und ich kaufe eine Flasche Soda. Ich will nicht gar Soda gehabt. Drei Schuhe. Willst du ein Ochel oder ein Chabotik? Ja, ein Ochel, ich stelle nach meinem Jod. Und sie halte ich. אבל לא היה לי שום שתייה, לא. היה לי כאבר, משהו פה. שמירה. ישר, איך שעליתי על המטוס... שתית משהו? כשת ארבע, כוסות ארבע, הם רצו להרוג אותי. פה גם היה בסמדרש. פה גם היה בסמדרש? כן, באחד הבתים פה. של כולם, של עוד יום. תראו, גייסנו לבשת המסמדרש.